שלום לכם וערב טוב. צה"ל מרחיב את הפעולה הקרקעית בשעה זו באוויר וביבשה. הפצצות כבדות וגלי תקיפה אינטנסיביים בח'אן יונס, השכונה שאליה על פי הערכות בישראל נמלט מנהיג חמאס יחיא סינואר. אנחנו הערב עם כל הכתבים והפרשנים שלנו שפרוסים מהדרום ועד הצפון, והבוקר הותרו לפרסום שמם של 3 לוחמי צה"ל שנפלו בקרבות ברצועה ביממה האחרונה. רב סמל במילואים בן זוסמן, בן 22 מירושלים, לוחם בהנדסה קרבית. סמל בנימין יהושע בנג'י נדהם, בן 19 מזיכרון יעקב, לוחם בהנדסה קרבית. רב סמל מתקדם במילואים נריה שער, בן 36 מיבנה, לוחם בחטיבה 55. יהי זכרם ברוך. אנחנו פותחים בעדכונים על ההפצצות החריגות עכשיו בח'אן יונס. פרשננו רועי שרון, אתה עם הפרטים על מה שקורה שם עכשיו בדקות האלו ממש. כן, אנחנו עדים באמת לתקיפות אגרסיביות מאוד שאנחנו רואים עכשיו באזור שנקרא דרום רצועת עזה, בעיקר המיקוד כרגע על העיר ח'אן יונס, באמת המקום שלפי הערכות לשם יחיא סינואר וגם מוחמד דף ברחו עוד לפני כמה שבועות. ושמענו בימים האחרונים הכרזות גם של הרמטכ"ל וגם היום שר הביטחון על כך שצה"ל מתכוון להיכנס לתמרון קרקעי בשטח שהוא עדיין לא תמרן, כל השטח הזה של אזור ח'אן יונס, וייתכן שזה השעות שמקדימות את התמרון הקרקעי כדי לצמצם פגיעה בכוחותינו, את האיומים שם. אנחנו רואים הרבה מאוד אש גם מהאוויר וגם מהקרקע. ייתכן שכבר החל שם התמרון עם כוחות קרקעיים, אנחנו עוד לא יודעים להגיד את זה, אבל הדיווחים שמגיעים כרגע מהרצועה על הרבה מאוד תקיפות, הרבה מאוד אש, הרבה מאוד הפצצות על ח'אן יונס. האם יש שם גם יעדים ספציפיים או שמדובר אש לריכוך לקראת תמרון קרקעי? את זה כנראה נגלה בשעות הקרובות. תודה רועי. בהמשך לדברים שלך, ליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, ממשיכים לראות כל הזמן תיעודים ממש חריגים שמגיעים מאזור בית החולים בח'אן יונס. נכון, אנחנו מדברים על אירוע שקורה ממש בחצי שעה האחרונה בבית החולים נאסר בח'אן יונס, בית חולים שנמצא אגב ליד מחנה הפליטים ח'אן יונס, מקום הולדתו של יחיא סינואר ומוחמד דף. כאשר בתיעודים עלו כמה תיעודים מאוד לא ברורים, אבל כן מצליחים לראות שם רכב של מרצדס עם שומרי ראש שיוצאים מתוך הרכב, וגם אמבולנס שהם מנסים להסתיר את הפצועים שיוצאים החוצה והם מוכנסים לתוך חדר המיון בבית החולים. ובנוסף גם אפשר לראות כאן שוטרים פלסטינים שמתועדים כשהם מרחיקים באלימות עם אלות אנשים שמתקהלים בפתח בית החולים. הנה, כפי שאת רואה עכשיו, ממש עם אלות הם יוצאים ובעצם מרחיקים באלימות את אותם אנשים. זה יכול להעיד על כמה דברים. קודם כל, אנחנו לא יודעים מה זהות אותם אנשים, אבל זה כן יכול להעיד על אולי דמות בחירה שחמאס מנסה להסתיר, שנפגעה באותה תקיפה. ברגע שיהיו לנו עוד פרטים אנחנו נדווח. תודה רבה ליאור. דוב גילר, איציק זוארץ ואיתי בלומנטל בעוטף, אתם הערב עם תיעוד חדש מהיתקלות בלב עזה וגם דברים שאומר מפקד פיקוד הדרום היום. נכון מיכל, זה תיעוד שמתפרסם עכשיו, תיעוד של הקרב שבו נפלו רב סמל בן זוסמן וסמל בנימין יהושע נדהם, 2 לוחמים נוספים נפצעו. ומה אנחנו רואים בתיעוד הזה, איתי בלומנטל? כן, אנחנו כבר נראה את התיעוד, תיעוד חריג מאוד שיוצא לפני זמן קצר מדובר צה"ל. אנחנו כבר נראה את התמונות כאשר כוח מגדוד 601, גדוד ההנדסה של חטיבה 401 של השריון, מגיע לאחד היעדים שלו בצפון רצועת עזה. כרגע אנחנו רואים את הכוחות נערכים ורואים את המבנה הזה, ממנו יש ירי של מחבלים לעבר הכוחות. אנחנו רואים ממש את ההתקלות, את הירי ממש עכשיו בזמן אמת לעבר המחבלים, כן, שיוצאים ויורים לכיוון הכוח. בקרב הזה, כמו שאמרת, נפלו 2 לוחמים, רס"ל במילואים בן זוסמן, זיכרונו לברכה, וסמל בנימין נדהם, זיכרונו לברכה. בסופו של האירוע הזה, אותם מחבלים חוסלו במהלך קרבות עזים שקורים בצפון רצועת עזה. כן, זה תיעוד הקרב, ואנחנו מדברים, איציק זוארץ, על
סיור שעושה אלוף פיקוד הדרום בגזרות השונות בתוך הרצועה. כן, סיור מבצעי שעושה האלוף ירון פינקלמן, מפקד פיקוד הדרום, וראינו אותו כבר כמה וכמה פעמים נכנס לסייר עם הכוחות בתוך רצועת עזה. הפעם הוא עושה את זה בפאתי סג'אעיה, הנה אנחנו רואים אותו, והוא אומר, אנחנו ממשיכים פה בסג'אעיה במרכז הרצועה, נגיע גם לדרום, הלחימה נמשכת, אתם עושים עבודה מעולה, נמשיך להכות בכל הכוח ביבשה, באוויר, מהים, ואנחנו לא נעצור. בואו נשמע את הדברים שלו ללוחמים שם בתוך רצועת עזה. חבר'ה, אנחנו ממשיכים פה גם בסג'אעיה, גם במקומות האחרים, גם בג'באליה, גם בדרום. הלחימה הזאת נמשכת, הם עושים עבודה מעולה. תחנות שטחים כאן קודקוד אדיר. הגדוד הזה גדוד סג'אעיה, גדוד קשה, גדוד איכותי, גדוד עם עוצמה, הכיתם אותו, אתם ממשיכים להכות, יש פה הישג יפה.